יום טוב, שמח. אנחנו מתקדמים משנה לשנה ומיום ליום. אנחנו מתקדמים, לפעמים באופן גלוי, לפעמים באופן סמוי, מדרגה אחר מדרגה, ולפעמים גם בסתר המדרגה. פסוק בשיר השירים: שנאמר אחרי שיצאנו מצרים וסגרו עלינו המצרים, והיה נראה מצב גרוע מכל מה שהיה בכל תקופתנו מצרים, אבל בסוף התברר שגם המדרגה הזאת שסגרו עלינו, גם היא חלק מהתקדמותנו. מעשה במלחמת יום הכיפורים, שהרוחות היו שבורים, שהרוחות היו שבורים ותלמיד אחד בא אל הרב ציודה עם מיליון שאלות, וקושיות. ראה אותו יושב, מול השולחן, לומד, יושב בעוצמה, ביציבות, בגבורה. ועוד לפני שהספיק לפתוח את הפה, אמר לו: אנחנו מתקדמים. כל הקשיים, כל המשברים, הם חלק מההתקדמות. לפעמים מדרגה, לפעמים סתר המדרגה. אחרי החלטת האו"ם לתת לנו מדינה קטנה ומצומקת, גם מזה הם חזרו בהם. האמריקאים, ושיקרו. אנשים היו שבורים, זה היה באדר או בניסן תש"ח, אמר רבינו הרב ציודה, גם זו תחנה. תחנות, גם תחנות בתו,
גם תחנות בטט. ריבונו של עולם, תוכן לאט את הגאולה שלנו. יש פתגם, התחנות של החוק תוכנות לאט. עשו משחק מילים באנגלית, במקום the mills of the law are grinding slowly, התחנות של החוק תוכנות לאט, the mills of the Lord are grinding slowly, התחנות של הקדוש ברוך הוא תוכנות לאט. אם הוא רוצה הוא יכול לטחון מהר בין רגע במאמר אחד, יכול לברור את כל העולמים בתכלית השלמות, אבל רצה שזה ילך על ידינו ומתוכנו, ומתוך כך הוא לוקח איתו את כל כוחות הטבע, הוא לוקח איתו במהלך הזה את הטובים ואת הרעים, את הצדיקים ואת הרשעים, וכולם בסופו של דבר מצטרפים למען דעת שאין עוד מלבדו. לכן כאשר אנחנו נתקלים בעוד איזה עיכוב בדרך, אנחנו יודעים שזו עוד תחנה, ואנחנו שמחים שיצאנו לדרך. לפני שבאתי לבית המדרש, אחד שאל אותי מישהו רוצה לאמץ ילד, אבל זה מלא בעיות, צניעות וכולו. אמרתי, קודם שיאמץ, את הבעיות נפתור תוך כדי תנועה, והוא הדין. אימצנו מדינה, אימצנו שיבת ציון, ואת הבעיות אנחנו פותרים תוך כדי תנועה. פעם מישהו המציא רכב מוזר כזה, שעשוי, שמתקנים אותו תוך כדי נסיעה. יש פנצ'ר בגלגל, אז יש מוט קטן שיורד עם גלגל קטן, מרים את הרכב, יש בצד איזה בליטה, יושבים שם, מורידים את הגלגל, מתקנים, ממשיכים לנסוע, הכל תוך כדי נסיעה. זה לא כל כך שימושי, אבל המדינה שלנו היא מאוד שימושית. תוך כדי נסיעה אנחנו מתקנים, ואנחנו איננו עוצרים. יש שאמרו, לא, לא שיבת ציון, לא בניין הארץ, שום דבר, קודם נכין את הכל, נכין את האומה, כשהכל יהיה מוכן נצא למערכה, אחרי שכל עם ישראל יחזור בתשובה, אחרי. לא, אנחנו צועדים כל הזמן ומתקנים תוך כדי תנועה. לפעמים תוך כדי תנועה יש תקלות, יש נקר, יש תקר, יש סתימה בדלק, יש סתימה בשכל,
אבל אנחנו כל הזמן מתקדמים. יש שאמרו, אסור, מסכת תגובות קי"ד, אסור לדחוק את הקץ. אמר אדמו"ר אחד, אנחנו לא דוחקים את הקץ, בעל הבית דוחק, ריבונו של עולם דוחק כל הזמן, ואנחנו מתקדמים. אחרי מלחמת ששת הימים, בשיעור של התלמידים המבוגרים, שיעור הרבנים של הרב ציודה אחד, שאל אותו, נו, הר הבית בידינו, אולי נתחיל ללמוד הלכות בית הבחירה? אמר רבינו, לא, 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 יש לנו עוד הרבה מה ללמוד בהלכות מלכים ומלחמותיהם. אנחנו לומדים כבר 50 שנה ולפני כן הלכות מלכים ומלחמותיהם. זה לימוד על חי, זה לימוד על אמת, זה לא לימוד תיאורטי, זה לימוד של שוליה. הלכות בית הבחירה עוד לא. אמר דוד, אני רוצה לבנות בית המקדש. אמר ריבונו של עולם לנתן הנביא, תגיד לו, לא, עוד לא גמרת את העבודה לנטוע את עם ישראל על אדמתו, לחלות את הקוצים שסובבים את השושנה. אבל בעבודה הזאת אתה בונה בית המקדש. בזכות כל העמל שלך בונים בית המקדש. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. בזכות הצבא של דוד שלחם עד שערי דמשק, אז רגלינו יכלו לעמוד בירושלים. הראשונים אמרו, רב צבי השקלישה, שצריך לעלות לארץ ולהקריב קורבנות. לא רק לעלות לארץ, לא רק מפלט, לא רק מקלט, לא רק עלייה, לא רק ציונות, לא רק בניין הארץ, לא רק חקלאות, אלא להקריב קורבנות, דביקות בשם, עבודת השם והיא הידיעה. בשביל זה אנחנו עולים לארץ, כתב בספר דרישת ציון. אבל גדולי עולם אמרו, לא, קורבנות אחר כך. יש כאלה שאמר, לא, קורבנות בהתחלה. ואילו ואילו דברי אלוקים חיים. אלא יש חילוק בין עולם המעשה ועולם האצילות. בעולם המעשה קודם צריך לעלות, קודם צריך לבנות, ואחר כך להגיע לירושלים ולהתקדם צעד צעד. אבל בעולם הצילות, בעולם השאיפה, בעולם התשוקה, בעולם העליון, לא, קודם עבודת השם, הכל בשביל עבודת השם. השם אמר למשה רבינו,
אתה צריך לבנות מקדש ואחר כך לעשות ארון. אמר משה רבינו, קודם ארון ואחר כך משכן. ככה אמר לבצלאל, ובצלאל אמר לא, קודם משכן אחר כך ארון. אחרת מה, נעשה ארון יחכה בחוץ ואחר כך משכן? אמר לו משה רבינו, צודק, בצל אל היית, בצלאל, בצלאל. אבל זה למעשה בעולמות העליונים משה רבינו צודק, קודם הארון, ובשביל הארון בונים את מקדש. במחשבה הארון קודם, בפועל קודם הילד נולד, אחר כך מופיע הנשמה. אבל בשורש קודם יש נשמה, ואחר כך בשביל הנשמה הזאת יש גוף. קודם יש הרב צביר שקליש שאומר צריך לעבוד את השם עבודה עליונה, עבודת הקורבנות. בשביל זה צריך ארץ. תוספות זבחים, כל הערך של ארץ ישראל זה בגלל שיש בפנים בית מקדש. אבל למעשה צריך להתקדם לאט לאט. אבל אנחנו מתקדמים בגלל השאיפה העליונה הזאת של עבודת השם העליון. וגם מי שנמצא בציון ולא מבין את זה, יש לו חשבונות נמוכים, הוא בעצמו אינו יודע מה הוא סך, הוא בעצמו אינו יודע מה שגנוז בעומק נשמתו. הוא חושב שעוסק בחשבונות פוליטיים קטנים של הישרדות רגעית ומנווט בין כל המשברים והגלים של הים הזוהב של תהלוכות הפוליטיקה העולמית. והוא לא יודע שבמסתרי ליבו מה שדוחף אותו זאת התשוקה אל הקודש, התשוקה אל עבודת השם, התשוקה אל בית המקדש, התשוקה אל עבודת הקורבנות. אמר לי יום אחד, בא לכאן עיתונאי חילוני, אמר לי שרוצה לדבר איתי בחוץ, כיפה, צר כיפה, והוא לא ילבש כיפה. אמר לי בחוץ, תראה יש לי בעיה, רציתי לשאול אותך. נאמר, כשאני מגיע לירושלים לכותל אני חובש כיפה, למה? אל תגיד לי שזה בגלל שיש לי נשמה אלוקית. לא עניתי לו, הוא לא רצה שיגיד לו. אין צורך להגיד, מלאכתי נעשתה על ידי אחרים. אבל אני לא יודע, אני נמצא פה, משהו דוחף אותי, מה זה? אל תגיד. וכן, אנשים עושים חשבונות, רבות מחשבות, ולביש, רצת השם היא תקום, היא פועלת במסתרים, בכל מיני תחנות, תחנות גלויות, תחנות סמויות, תחנות חיוביות, תחנות שליליות, תחנות מלאות אור, תחנות חשוכות, ובעל הבית דוחק, דוחק ודוחק.
דוחק עם ישראל לחזור לציון, ודוחק את העם לבנות את הארץ, ודוחק להקים מדינה, ודוחק במלחמות ישראל, ודוחק להגיע לירושלים. כל הזמן בעל הבית דוחק. דוחק על ידינו ומתוכנו. ואנחנו כל הזמן מתקדמים. אומרת האימא, אבל הילד חולה. אומר הרופא, אין דבר. זה מחלות ילדות. אז הוא לא חולה. לא, לא, הוא כן חולה. אבל זה חלק. אחרי המחלה הזאת, כשהוא יתגבר, הוא יהיה מחוסן. אז אולי תארגן עוד כמה מחלות? לא, זה בא לבד, זה בא לבד. מחלות ילדות. אנחנו עדיין מדינה ילדה. הרי בזמן נוח, עשו בר מצווה, אומר רש"י, בגיל 100. אביי אומר לבן שלו, איך אתה מתנהג בגיל 90, כמעט בר מצווה, או היה בגיל 200? תראה, אתה כבר אחרי בר מצווה. מה זה? אבא שלי צעיר, 600. צעיר, 600. נו, אז זה אותם הדורות הענקים. אז אומה? כן, אומה ילדה, עם מחלות ילדות, לא לקחת ללב, רק לטפל. ילד אומר שטויות, לא רוצה ללכת לבית הספר, שובר את הקלמה, לא צריך קלמה אף אחד. בסדר, הוא יירגע, הוא יירגע. יש לו גם רגעים טובים, זה הילד. וגם יש רגעים מופלאים, וזאת המדינה. רוב הרגעים הם רגעים מופלאים. מדי פעם יש איזה תקלה. ריבונו של עולם ככה רוצה. הוא רוצה כביכול לא להתערב. כשאנשים אומרים, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות משהו. בדרך, אישה אמרה לי, תגיד לריבונו של עולם שהוא יביא שלום וירפא את כל החולים. איזה אמונת חכמים. אני אגיד לריבונו של עולם, ואם אני אגיד, הוא מיד יעשה. לכן אני לא אגיד. כי ריבונו של עולם רוצה לעבוד על פי סדרי הטבע. אבל באמת הוא מושך את החוטים מאחורי הווילון. הוא מושך את כל החוטים. אמרו גדולי האדמו"רים, זה בכוונה שהקדוש ברוך הוא פועל בהסתר, כדי שלא ירגיש. כי אם אומות העולם פתאום ירגישו שריבונו של עולם עכשיו מביא את המשיח, כולם יתגייסו, כל אומות העולם יקומו על השם ועל משיחו ויעשו איזה מלחמת גוג ומגוג נורא ואיומה. לכן הקדוש ברוך הוא עובד עליהם, מרמה אותם, עובד להם בעיניים, והם לא יודעים שזה ריבונו של עולם שעושה, ושזה רוח רבינו משיח השם. הם חושבים שזה איזה ממשלה כזאת, זה אריק שרון ראש הממשלה. טוב, אלה לא מסוגלים. לא, זה הכל אחיזת עיניים מאחורי הקלעים
Rebono Sholam osé ta kol. Rakou mistater, ou mitrabe. Azem lo samim lev. Lo samim lev, ma kore, Yerushalayim. Shepitom po, bli shasimu lev, banimu shchuna. Mi elef anashim? Od 200,000 anashim? Po 300,000 anashim? Gadel, gadel, gadel. Hem choshvim, c'est Rosh Ha'ir, tov, non. C'est Rosh Ha'ir, ou loko, c'est Rosh Ha'ir, shafilu mekabel kesef min otzrim. C'est lo mesukan. ובינתיים מגדילים, מגדילים. נכנסים פה בבית אחד, כל העיתונות בעולם צועקת מה זה. באותו הזמן בונים פה שכונה, 50,000 אנשים, פעולות הסחה. זה ממש כישרון. כישרון. כי... שרון. וכן, אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא כל כך מסתתר שבסוף אנחנו נופלים בפח. לא, לא, זה הוא. מעשה במלך סיפר הבעל שם טוב שרצה לדעת מי נאמן לו במדינתו. צריך לדעת, האתה לנו או לסונאי מהמפלגה האחרת. שלח את השר הראשון במלכות, תתחפש, תעורר מרד. היה הולך ומדבר שהמלך הזה לא שווה כלום. חלק אמרו לו, איך אתה מדבר ככה למלך? דברים אמרו, אתה צודק. משה מבין כזה את אלה, היה לו פנקס כזה, בפנקס שני, כמו כל חבר הסתדרות. והיה שם זקן אחד, אמר, חבר'ה, זה השר של המלך. נפל כל המרד, נפל הכל. לכן אנחנו מודיעים שגם כל הכוחות המתנגדים וכל הסדרה אחרה למיניהם שמפריעים, זה שר של המלך. לא ליפול בפח. הגויים הם נופלים בפח. הם באמת בכנות חושבים שמי שמנהל פה את העניינים זה ראש הממשלה, בממשלה. אז הם לא נזהרים. הם לא יודעים שלב מלאכים ביד השם. אבל אנחנו יודעים את האמת. לכן אנחנו מתאמצים, עושים כל מה שאנחנו יכולים. בשביל המלך. בשביל מלך מלכי המלכים. כי בשביל זה אנחנו פה. אנחנו לא נבהלים ממה שקורה. משום דבר לא נבהלים. לא נבהלים, זה לא אומר שיושבים בחיבוק ידיים. הפוך, מי שנבהל, הוא יושב בחיבוק ידיים. הכל עבוד. מי שלא נבהל, פועל ועושה במסירות נפש בשביל המדינה. אשרינו שחזרנו לירושלים, שחזרנו לארץ ישראל, וחזרנו למדינת ישראל, וחזרנו לירושלים, וחזרנו ללב ירושלים, ואנחנו הולכים ומתקדמים עד כל מלוא בניין הארץ, על כל בניין ירושלים, עד בית המקדש, עד עבודת השם, עד עבודת השם העליונה של מסירות נפש אל ריבונו של עולם. הזמן עובד לטובתנו.
היה אדמו"ר אחד, היה לו שעון מהסוג הישן שעושה טיק טק, והוא היה נהנה. כל טיק, כל טק מקרב אותנו אל הגאולה השלמה. אנחנו מתקדמים כל הזמן, ושאנחנו רואים בין שאיננו רואים עד הגאולה השלמה, עד עבודת השם השלמה, עבודת הקודש העליון.